בחודשים האחרונים אנחנו פועלים במערכה רחבה כנגד המנהרות ההתקפיות של חמאס. מנהרה התקפית חוצת גדר של הארגון. בשום שלב המנהרה לא היוותה איום וסיכון לתושבי עוטף עזה. תוואי המנהרה נוטרל באמצעות פעולה מבצעית הנדסית של מספר יחידות, וכל זאת בהובלה של אוגדת עזה. צה"ל מפעיל טכנולוגיות פורצות דרך, נייחות וניידות, טכנולוגיות שיודעות לעבוד בכל צורות הקרקע. אנחנו ערוכים לתרחישים רבים ומגוונים, נמשיך להפעיל את כלל היכולות והמשאבים שיש לנו כדי לאתר ולסכל את איום המנהרות.